רוצים להכין מצגות אינטראקטיביות ופרויקטים משותפים עם התלמידים שלכם? בואו אני אכיר לכם את הכלי מייקרוסופט סווי. אנחנו נמצאים עכשיו בפורטל חינוך ישראל לומדת במרחב הדיגיטלי. דרך הפורטל אנחנו ניכנס לסווי. וכאן אתם יכולים למטה לראות את התבניות המוכנות שאתם תוכלו להשתמש בבניית המצגות האינטראקטיביות שלכם ויצירת פרויקטים משותפים עם התלמידים. אבל עכשיו אני רוצה ליצור מצגת, בוא נקרא לזה מצגת חדשה, אוקיי? לכן אני צריכה ללחוץ על חדש, והנה הגעתי לעמוד הזה, וככה בעצם אני מתחילה לעצב את הסביבה. זה בעצם העמוד הראשון שלי. מה אני רוצה שיהיה בעמוד הראשון? כמובן אני בוחרת רקע. שימו לב שיש לכם פה מאגר תמונות שתוכלו להשתמש בתמונות ולשים את זה ברקע שלכם, וכמובן יש את האופציה להעלות את התמונה מהמחשב וגם להשתמש בתמונה. אחרי שבחרתי תמונה, אני אכתוב כותרת כמובן לדף הראשון. כאן אני בעצם בונה את הפרויקט סטורי טלינג, שבו התלמידים יכתבו את הסיפורים שלהם. ורגע אני עוצרת, אני רוצה להראות לכם איך אני משתפת את הפרויקט הזה עם התלמידים שלי. אז למעלה פה אני לוחצת על שתף, ואני בוחרת את האופציה כל מי שיש לו קישור, ואז עריכה, כלומר כל מי שיש לו קישור יוכל לבצע עריכה, ואז אני מעתיקה את הקישור, ומדביקה אותו לתלמידים בתוך הטימס, ככה ילדים יוכלו להיכנס ולהתחיל לעבוד על הפרויקט. עכשיו אני ממשיכה לעצב את הסביבה, אוקיי? אז אני אלחץ על פלוס, ומה אני רוצה שיופיע בדף השני, כלומר אחרי הכותרת ורקע. פה אני אלחץ על פלוס ואני אבחר טקסט וכותרת. שוב פעם אפשר להוסיף רקע לאותו עמוד, ולהמשיך להוסיף כל מה שהפרויקט שלכם דורש. שימו לב, אתם גם יכולים לשנות פה את העיצוב לעמוד. מצד ימין יש לכם פה עיצוב, וככה אתם בעצם תראו מה מתאים לכם, תבחרו את האופציה המתאימה, וזהו בעצם, זה מוכן, אתם יכולים עכשיו להמשיך לעבוד מול התלמידים. בהצלחה.